הרוחות בכדורגל הישראלי סוערות. בעקבות הפרסום אמש בחדשות 13, על שני כדורגלנים מליגת העל שהקימו יחסי מין עם קטינות. היום התברר כי מדובר בשני כדורגלנים בכירים ממכבי תל אביב. מדובר בפרשה מאוד רגישה שמעורבות בקטינות. המשטרה תחקור, תבדוק את הנושא, ואנחנו משוכנעים שבתום החקירה יימצא שבמרשנו לא נפל רבב. אחת הנערות שנקשרו בפרשה העלתה אתמול לעמוד האינסטגרם שלה את סרטון הלייב הזה וזכתה לתגובות קשות. זו אני, אלוהים שמור. על פי גרסת הכדורגלנים שהגיע לכאן חדשות, אחת הבנות פנתה אל אחד מהם ברשת האינסטגרם, והם קבעו להיפגש והוחלט שעוד חברה שלה תצטרף וגם הכדורגלן הבכיר הנוסף. המפגש התרחש לפני כשבועיים, ארבעה נפגשו בדירת אחד הכדורגלנים וקיימו יחסי מין על פי החשד. מקורב לשני הכדורגלנים אומר היום לכאן חדשות, הבנות שיקרו בנוגע לגילן. הן אמרו שהן בנות 18 פחות חודש. יש לשחקנים הוכחה מצולמת של ההתכתבות, ושהן העידו שהן בנות 18. זה הדבר הראשון שהם יראו לחוקרים. זה לא כדורגלנים שילחו עם קטינות. אם הם היו יודעים, לא היו מתקרבים אליהן. יש להם מספיק מחזרות. צריך עכשיו להמתין ולא לשפוט עד שהדברים יתבררו במשטרה. אנחנו יודעים מידיעה שהראיות שאנחנו מחזיקים יובילו למסקנה אחת, והיא שהלקוחות שלנו לא עברו שום עבירה פלילית. בארגון מסלן, מרכז סיוע לנשים נפגעות, שם התקבלה תלונה, מתארים את השתלשלות האירועים. אנחנו לפני כמה ימים קיבלנו פנייה של ניצול של קטינות על ידי כדורגלנים, והפחד של אותה אישה שפנתה אלינו היה שזה יגלוש לתקשורת ואת כל הזרקורים יהיו על הקטינות. אחר הצהריים במכבי תל אביב קיימו אימון, השניים הגיעו והתאמנו כרגיל. במכבי תל אביב אמרו היום בתגובה, המועדון מודע לפרסומים באמצעי התקשורת ועוקב אחר ההתפתחויות. בשלב הזה לא נגיב מעבר לתגובה זו. אשר לבנות מבית הספר באזור השפלה, מטפלים בהם פסיכולוגים ויועצות חינוכיות. הדבר הכי חשוב כעת זה להעניק לנערות רשת ביטחון וטיפול רגשי וחברתי. אני דורשת ממכבי תל אביב להשעות את השחקנים לאלתר עד בדיקת וחקירת המשטרה בנושא. נערה נוספת ששמה נקשר בפרשה עברה ביוש, שיימינג, ברשתות החברתיות ועלתה פוסט ובו כתבה. נתקלתי בהמון הודעות שנשלחו אליי בעקבות פרשת שני הכדורגלנים. מאות האשמות שווא הגיעו אליי למרות שאני לא קשורה לנושא. במשטרה זימנו הערב לראשונה לחקירה את שחקני מכבי תל אביב, ובימים הקרובים תתבהר התמונה עד כמה והאם הם מסובכים. בזמן שקבוצתם בדרך לאליפות נוספת, אין ספק שהפרשה הזו מטלטלת את המועדון ומחתימה את שמם של שני הכוכבים מהגדולים בכדורגל הישראלי.